שקורות באיראן. אנחנו שומעים את ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו אומר ממש לפני שעה קלה שהאיראנים מפרים את יוטות ההסכם, מעשירים אורניום, אף אחד לא עוצר אותם, אף אחד לא מתכוון לקיים את הדוח, ומול זה איזושהי אמירה חריפה עקרונית של ראש הממשלה יאיר לפיד בנושא הזה. נאמר צהריים טובים ליוני בן מנחיים, מזרחן, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. שלום. שלום לכם. אז תראה, הבעיה עם לראיין מומחים שכמוך לסוגיה האיראנית היא באמת החוסר היכולת של המאזין הישראלי הממוצע לתפוס את האירוע, להבין. אנחנו כבר 20 שנה נמצאים כל פעם במין אמירה כזאת של זאב זאב, עוד שנייה נקודת האל חזור, עוד שנייה יש להם פצצה. תמקם אותנו על הסקאלה הזאת, איפה אנחנו נמצאים? אני אמקם אתכם. כדי לייצר פצצת גרעין צריך למעשה שני מרכיבים. צריך כמות אורניום שהיא מאושרת ברמה של 90% ומעלה, וצריך מנגנון שיפוצץ את האורניום הזה. אז היום אנחנו נמצאים במצב שאיראן יש לה כבר את הכמות האורניום הדרושה לייצור הפצצה. למעשה ישראל לא הצליחה לעצור אותה מלהשיג את האורניום הדרוש לפצצה, ושמענו את הדוח של סבא בסוף השבוע של הסוכנות לאנרגיה אטומית על כך שבמתקן הסודי בפורדו מתחת לאדמה באיראן הם הכניסו כבר צנטרופוגות מתקדמות וממשיכים להשאיר את האורניום מעבר לכמות שכבר צריך לפצצה אחת, כלומר הם ממשיכים לפצצה שנייה ושלישית מבחינת הכמות. כן. מה שנותר עדיין זה שאין להם את המנגנון של הפיצוץ, המנגנון שיורכב על ראש הטיל שיסע את הפצצה ויפוצץ את ה... זה נקרא קבוצת הנשק בשפה המקצועית. וזה דבר שלוקח לייצר שנה עד שנתיים אם לא מפריעים להם. ועכשיו, ממה שאני מבין, ישראל כבר הבינה שהיא החמיצה את האפשרות לעצור את ההצטיידות שלהם בכמות הדרושה לפצצה, מכיוון שיש להם כבר כמות דרושה של אורניום לפצצה הראשונה, וההתמקדות שאנחנו נראה בחודשים הקרובים בכל מיני פעולות תהיה למנוע מהם לייצר את המנגנון שמפוצץ את הפצצה. כן. תראה, כשאנחנו מדברים על פצצת גרעין, אנחנו מדברים כמובן על האירוע שבהיסטוריה האנושית התרחש פעמיים בסך הכל של פיצוץ הפצצה כאירוע מבצעי, אבל מה שבאמת באמת חשוב זה השלכות המדיניות והעוצמות. אתה מדבר על הירושימה ונגסקי כמובן. כן, אבל שמה הייתה פצצה, היו שתי פצצות שוטלו ממטוס. כן. אנחנו מדברים פה על פצצה שתורכב על טיל בליסטי ארוך טווח, שאמור לשאת את הפצצה הזאת לעבר ישראל. כן, אבל הנקודה שאני רוצה לדבר עליה זה לא היבט הטקטי המבצעי, אלא היבט המדיני. אנחנו רואים את איראן מתעצמת בצורה בלתי רגילה, אנחנו רואים את חמאס וחיזבאללה מרימים ראש, שיתופי פעולה בינלאומיים עם מדינות שנמצאות רחוק רחוק מפה, אנחנו מדברים על שיתופי פעולה עם ברזיל, שמעתי גם דרום אפריקה, נוצר כאן ממש ציר שמזכיר את הצירים שנוצרו ערב מלחמות העולם של המאה ה-20. אנחנו נמצאים כאן באירוע בסדר גודל כזה, איראן הופכת למעצמה של ממש בקנה מידה גלובלי? בהחלט, גם הפרויקט של הטילים שלהם, הטילים הבליסטיים, הם עובדים על ייצור של טילים לטווח של יותר מ-2000 קילומטר, זאת אומרת שהם יוכלו גם לאיים על אירופה ועל נאטו באמצעות הטילים האלה. אז כפי שכבר נתניהו אמר בעבר, לפני כמה שנים, כשהיה ראש ממשלה, שזה לא רק סכנה אזורית, זה הפך כבר להיות סכנה בינלאומית, הדהירה שלהם לנשק גרעיני. אז לכן לא רק ישראל צריכה להיות מודאגת, אלא כל העולם צריך להיות מודאג. והשאלה הגדולה, מה יהיה עם הנשיא ביידן? הוא מגיע לכאן לתאם עמדות עם ישראל בנושא הסכם הגרעין. השאלה היא אם הוא יקבל את העמדה הישראלית, או שהוא ימשיך לשעות לעבר ההסכם הגרעין הזה, שהוא הסכם גרוע מאוד, ויסיר את הסרת הסנקציות מעל איראן, דבר שיזרים להם עשרות מיליארדי דולרים, הם יוכלו למכור את הנפט שלהם, יהיו להם הכנסות של הרבה כסף, וכל הכסף הזה שיכנס לקופה האיראנית, זה יופנה להתעצמות, לפיתוח פרויקט הטילים הבליסטיים שלהם, ולכסף שילך לשלוח. ולאיום אפקטיבי על אירופה, שכבר הוכיחה, אגב, צריך לומר, אוזלת יד מאוד מאוד רצינית במלחמת אוקראינה, התקפלות בפני הרוסים. יוני בן מנחם, מזרחן וחוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, תודה רבה על הניתוח. תודה לכם. יום טוב. כן, אנחנו עוברים...